שלום וברוכה לכל חברינו בדידינו היקורים שיחיו. אלט ניינט, פרשס קוירח, ומלרנן המיימר, פרשס קוירח ומקוטי תורה, דיבר מסחיל ואיקח קוירח, זה לארשת המיימר ונדה פרשה. וסבדף נון בייז עומד א'. זוג דלתר רבי שטייט ופוסיק, ואיקח קוירח בן יצו, בן קרוס, בן לוי וגוימה. לאוב אין אין יא מחלויקס קוירח ועדוסר יא מוישה והרוין. שתשתן עם גנץ נעים פן המחלויקס עם קוירח ועדוסר יא מוישה והרוין. ומשתשתן מדרש. אומר רב לוי, לא מוחלק קוירח על מוישה. אומר, אני בנוי של שמן, בן יצו, שנמר בתרוישך ויצורךו. יצורך זה ששמן. וגוימר, אשר נשבע לעבי שכל ועושה סלוח. ושתית מפרשס עקב, תירוש זה יין, ויצורךו זה השמן. ובכל משכם שתיתן השמן, הוא נמצא אל יוין, זה השמן נדע למור איבדם. עוד כרך גטיינת, ומה אלו שנמשכו בשמן בלבד, נות לו כהונה ומלכוס, אני שאני בנוי של שמן, אין בן ייצור ודסי שמן, אין נמשך ונעשי כהן ומלך. מיד נחלק על מוישה, עד כאן לשון הזה ללא של המדרש, אחר שרואים את הסרוק. אין שום בריחס. זוג דלתר רבי. ולאובן זה, צפשטיין דם עניין, פון מחלוי כסוכר ועדוסה על מוישה, מוסת הגיטיינת בן שמן, בן ייצור, וסיבין לגנץ החשמדו, ונוח לזה אחזור גדל את הרבי. לאובין, גם השייכס, אל המחלויקס שכל הקלקיון עשה ארוין, כל הגם כן על מצווה סציצס. כמו שפירש רשי, אז קוראים חד גטיינת, טלי שכולו תחילס, חייבס בציצס, או פטורו, אומר לרן, אתם זה גאנצת, חייבס, יסחידו לסחק כלוף, חולו. מה עד אחד, את הבגד, בסוף נור אין חוט תחילס, כן פאטרן מציצס, הטלה שכולה תחילס, מדבר דרך שדב זין גם ספוטר מן הציצס. והוא מבוא ברבויס פרשזו ובתנחומי. וגם יסה, נוח הזה שייתם מדרש, שנסקנה, מוקח את מקנה גבין, מישה מתאר, לפי שבלווים נאמה, בהביאו שער על כל בשורם, זה מודף צהרופ נמן דגן צהור, אופשן דגן צהור. ונדארין אוכי וקישטוי, מיטה לקישוטים פונדביק דקירונה. פרוצה דרגי כוח טוב דם. דהיינו מה שקוסו כאשם המעטב על הראש, יורד על הזוק וזקן הארין, ואתם מקשי בהם תזן לכי גריסי קישוטים. ונדלווים אותו כאילו מבזי גבין, אז גייסן זה אופשן דרך דגן צהור. לאוב עם כל זה, צפשטיין עם גנץ ניניה ועושה את גטיינת, ועושה גוון זה עם קינו ועושה את מקנה גוון. צריך לאוב עם תחילו מעט מזהר, דף פשטיין פריאת מעט מזהר עניין מיצווה ססי אסציצס. ועושה לגנץ ניניה ומיצווה ססי אסציצס, נקסיב ועושו להם ציציס ושתית נסוף ניינה פרשה, פרשה שלח. פסיל תחילס וכולו. מאוד משתית וזכרתם את כל מיצווה ססשם. וכולו, ולא יססורו, וכולו. בוסי לעניין פונים, גם צעניין פונים מצווה ססי אסציצס. זו גדלת רבי ועניין. דהיני כסיף, מלוי כל אורץ כבוי דוי. כבוי דוי, אין נסים יקורי. אז אם זו כתכתן אבולציון, מל יכול ערו, זיו יקורי. כבוי דה מת מן זיו יקורי, זה סנוע זיו פון כבוי דה שם. וסניש דה רבי שתר עליהם. וכסיב, נחם דה פוסק שטייט, עשר שמיים וסעורץ, אני מולי, אני ממש, הדרי בשטרלין, אני ממש בעצמו סוי, ארז מולי בשמיים ובאורץ. וניש בשטייט נפרדיק עם פוסק, הדרי בשטר יזנור מלוי כל האורץ כבו ידוי. זה סידי שיילה, בבוס שיילה ולתאר בפרקטוס עסך מול. וזה תאר סוף דמיס, בסימבוי נסך פלצה, ובעיקר נמיים אפילו ידעת, היו עם פרשנס וסחנן, דוקטור זלת רבי דובי קיצה, וידוע שזהו עניין בייזה פחינס ממר לכל העלמין,
בסבב כל העלמין. עם בית מצרים, נדימה מסלם נרדוידי, נדימה מסלם זה סמיצו, ושאר דוחתה. אז דוד העין ודרי בשז מחי, על העולם הסנאוי פנפון, במעלה כל העלמין. וסדוד העין ודרי בשז מחי, דוד העולם הסנאוי פנפון, סבב כל העלמין. ויזמז בשפטר, זה חיליקו ממעלה, ונחיליקו סויבב. ואת הזו גדל תראה, וזהו גם כן עניין תוירה מיצווס. תוסר לזו בעניין פון תוירה מת מיצווס. דהיינו, כבחינה סויב כל העלמין, זה דלבושי. כמו שכוסו בבית מולוך גרס לובש. וזהו שויר השיין המיצווס, שנקראו לבושי. שתי תכן תעניין פרק ה', עד מיצווס והמיגרוף לבושי, וזה תואר בתנגרוף הפנימי, דסי למוזו אין הנפש. היינו, מה שמאר בבחינס פנימס, ליש ממעלה כל העלמין. דסי מאר בבחינס ממעלה כל העלמין, דסי דעין פן זה תואר, והוא שואר שהתואר. דסי נאמר בבחינס סבב כל העלמין, בבחינס לבושים, דסי מרם הזו דמיין פן המצווס. ודמיצווס ואומן גרוף לבושים. השם כן תואר בתנגרוף הפנימי, ודאס מיינצים מהמאה זיין אבדם איניה פון ממעלה כל העלמין, דחי עשה פנימי בסיס בנכם סלאבש אין די העלמין, אם הנפש האודם זכך די תוירה מסלאבש אין אוהב פון מבחינה סמוזן, אז איבה המוזן גיט תראי נפנימי עשה הנפש, נפנימי עשה האודם, אז איבה לחם המוזן משתה להיות ניתניה פרקי, ונס דן בבוסו, אז גיט תראי נלחם בבוסו במיוב, און ונס דן בבוסו, מנה יחי האודם ועזקיים, זה בזר דן שומר, דן נפש עוד אום מסקאי, אום נסיס חי, פון דה תויר, ודס זה מייזן עשה נפש, ודס גטיך תראיין, פנימי עשה נפש, ודם בודי דס עס כל ידי תויר, נפש טייטוס, מזה נסייכו, מת השטר כעבונה, ואת עס ניקרת אין זה נפש, מפנימי עס, ומזה נסייכו, ואת סייך על השם, אז עס מס בגודת נדמין, נקרא בזם ייחוד השם, עד הייחוד השם, וסעיד איזך מסייחת, מצומי בשנו, ודי תויר, זה עשה הגרסר ייחוד וילד ייחוד פון המצווס. והוא ייחוד נפלא ועוצון שאין כרקו נמצא בגש מהסקלל. וזו גדול פנם לא שנתני. והנה זו גדל תראה במצווה ציצס, אין המצווה פון ציצס, יש כלולוס בייז הבחינס האלו. אין המצווה פון ציצס עליין, איזה אחד עוד הכלולוס פון דבייז בחינס ונאמר לו כל העלמין, מצווה כל העלמין. כמו שמבואו לאלה בדיבר מסכה להניע הבאה לכיכם, אשר רוצה יצא אסכם וכולו, זה סינמי מאפון פרש השלח, כי הטל זה מבחינה סליבושים, ולכן איקה מצווס טל סלובון מצמר הכבוסים. וזה מבחינה סבב כל העלמין, זה מנעים פון לבושים, וזה מלביש של הנפש, וזה מבחינה פון סבב כל העלמין, הציצס, דיחותי הציצס, הם גם כמם מן הקונוף. היינו, איך דעים אפון למד בית זכותים, וזה מבחינת למד בית נשיא ועשה חוכמה, וזה נמשך לאויר, מבחינת אויר פנימי. זה דיחותי הציצס, וזה דיחותים דף נזיין למד בית זכותים, וזה דעים אפון למד בית נשיא ועשה חוכמה, וזה דעים אפון האור, אפון מבחינת פנימיוס, וזה דעיר הפנימי, וזה דעים אפון ממה לו כל העלמין. כי החוכמה נקרא רשס הגילוי. החוכמה בטון גרופן רשס הגילוי, ונשתל של איזה פצחון, ונספירס החוכמה. וזה את הסיבת נמשך לאור עם פנימיוס. והחוכמה מאין תמוצה, אבל שתם די חוכמה. החוכמה קונפון אחר, דאג אפן חוכמה, וזה מבחינס עין. מבחינס עין תמוצה, מאין תמוצה, וזה אין אפון אויר אינסוף, על הסבב כל העלמין, וזה איך אפון במעלה. דוד נתנים שם דאויר הפנימי פון דחוכמה, ונסיבת נמשך אין אויפן פון דרשיס הגילוי פון דספירה פון חוכמה, ופון דוד מתס נמשך אין אלה ספירס, ונעזה אין אלה אוילמס, ותס נמשך אין אויפן פון אויר פנימי. ודס דאויר החייס, ודס ממעלה כל העלמה. אבל דה מקור פון דמיז, מאין תמוצה, ואיכר דאג פון דחוכמה, ודס זה בחינה סבב כל העלמה. את מה זה בזה שפטר, אבל גם צעירים פון פנימי, איז נמשך פון דם אויר המקיף של המיילו מהם, ודוס איזה עניין פון סבב כל העלמין. זהו עניין, אין כובד על התויר. דבר שאתם חזל, אין כובד על התויר, ואין הוא כובד אלוהד, סלם ובית נשיא וסחוכמה,
דרך דרגה פן קובד, וקובד זה גמטריה למד בייז. ונדם שתי, ברוך קבוי דווי, ממקוי מוי, אפנים שווה פן קבוי דווי, ממקוי מפן, ממקוי מפן, מייברשן, ואז איך אפן על הוימס, זה זה לבחינה פן סביב כל העלמין, פן דורת נדבר נמשך, זה קבוי, זה זה למד בייז, נסיב את חוכמה, וזה זה, זה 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 רוימס, זה עובדמי, פן קובד דווי, אין קובד אלא תוירה, זה דבר נמשך, das Batman so war nimmt sag mir mein Kreim auf von seinem Kreim ja hast mir von eurer Seibe was sie echt von der Stahl so das so war nimmt sag in dem Seder ist Stahl so das ich dachte immer weiter nach hat sie schon das Silber hat vor im war sein mir von dem mir von meinem alle Kreim mit sich kolam und do sie der von Tür mit Mitzwes als Tür der von meinem alle Kreim mit sich der von Seibe kolam und im Mitzwes sie ist allein ist er dort ist zwei Prinnes der ein von meinem alle der ein von Seibe der ein von Seibe dass sie da alle das ist ein Prinnes alle Wusch das ist ein was ist Makif mit dem Meilo und von dem kommen auch die Chutzim und das ist ein Römer auf dem ein von Pnimi das eure Pnimi, wo das ist wie die Teure, wo das ist Nimmschach in Pnimi ist, wo das meint, der Ingen von Amet Beis Chutim, ist meint man dem Ingen von Amet Beis Nesiris Chochme, wo das ist Nimmschach in Pnimi ist, an Efech in Pnimi ist von der Welt, und ein Kovod alle Teure, das ist der Kvod Hashem, und das ist Kvod Hawaii mit dem Koimoi. Zu verstehen dem ganzen Ingen, sagt der Alte Rebbe Hasek, wo Ingen, zu verstehen dem Ingen, Tchilo, den Ingen, euer Pnimi, euer Makif. Wo Ingen, כי אוי פנימי היינו, מה שנכנס ומסיעה שבא כאלה, אוי פנימי לד פשט, אז זה אוי רליקי, זה מצומצם, וזה נכנס ומסיעה שבא כאלה, מבחינה סיועישה, והדרוגה, סגית מתעשי דפני הדרוגה, ונשתל שלוס, מה אלו, מה אתו, חוך מבין הדס, ומאודם ורתסנים שלכם דמידס, זה חסר גבור, תפרס, נצח, חויד יסוית, זו סדה, עניין, פונדם אוי פנימיים, das ist, als geht er auf mit der Eifen von der Seele von der Stahlschluss, in der Eifen von der Seele von der Droge, mit dem Meil oder Mato. Das ist der Ingen von der Eifen von der Eifen. Und hier, als er mag, wie für ihn, was er nicht kann, die kann es bei der Kehle, klar, mit dem Gäuf der Euro, mit nicht alle Meil mit der Kehle, mit dem Eifen mag. Das ist, der Euro, die Kiefer, das ist echt von normale. Und das ist der Euro, als der Eifen von der Eifen, und das ist der Kinoi auf dem Eure Kiewe, der Rebestach ist allein, und dein Eure Kiewe, er ist was muss er, ist der Eufen vom Blickwohl. Bei Meile kann er nicht werden, nimmst er in der Pneumis von der Eulemes. Der Pfarrer ist er nur mehr mit der Meile. Und der Pfarrer wird das angerufen, euer Makif. Weil er kann nicht daran gehen in die Kehle, mehr sein in der Pneumis von der Kehle, weil es ein Stück in Kehle zu dem. Aber das Ebers wird da rein in die Kehle, weil die Kehle, die werden als Spiere, die Kehle wird das nicht erkennt, da rein in sich. הפער זה סנוע מאה מלמיילו, אין הבחינה סמקיף. ופונדם מקיף, ואת נמשך, האור הם מועטס, ודוסיס, פונדם, ואת נמשך דאור הממלא, ודוסיס יון נמשך בפנימיס, ודוסין האור מצומצם, ואיזוק פריר. זה האור מצומצם, ואת נמשך הנסלבש, אינדי האוילמס, ודוס קונט פונדם מקיף, על שני מיילו מהם. וגם הוא, דאור אליקי, ודוסיס נאויפן פון מקיף. Und das wird angerufen, der Ingen von Seubev, das ist echt ein Eufen von der Igul, Scherei, Makifa, Rosh, der Regel, Kechot, wir bald nehmt darum, alle Menschen zusammen, der Eure, Seubev, Klamen, der Samen, Eure, was er wird nicht in Slavisch, in Pnimius, nur er ist Makif, alle Madriges, Kechot, der Schove, also in das Makif, dem Rosh mit den Regel, Kechot, das meint, dass er scheint, in dem Rosh mit den Regel, Kechot, in der erste Tage, wo das ist der Tage von Chochme, von Azilus, bis in die niedrigste Tage, auch viele bis Asie, bei Rangle Asie, was auch später, das alles nimmt sich beschoben, das hat immer am Makif. Und wer sagt später, aber es meint nicht zu sagen, als Norbe, als der Eure Asie, wie es mehr Norbe mag bei Makif, mit der Meile und nicht in Pnimis. Noch verkehrt, weil er ist am Abchina von Asie, was bei einem in der Stadt, der Inja von Meile mit Mato, von Pnimi mit Chitzerin, bei mir nicht dort der ganze Indien von Makif mit Pnimi, der Fahre ist aber schon in Pnimi und in Makif dieselbe Sache. Weil er sind öffnen von Seif Kolalmi und es mehr oder Kulam beschobe und alles ist bei ihm beschobe und Maschwe. Meile ist er mehr in alle Eulen, es sind öffnen von Makif
und da kämpfen wir eure Marke von dort und das nimmt sich eure Pnimi, weil das ist Mechai, der Ölemes, die Pnimi ist von der Ölemes und die Pnimi ist von allen Evroim. Und das kommt daike, weil er gefindt sich in dem Eura Markiv, was er gefindt sich beschobe, le Meile oder Mato, und wo ist verregelt geächelt, dafür kann er mehr sein in alle Eulemes, in alle Madreges, geächelt, beschobe und Maschwe. Die Ine, sagt der alte Rebbe weit, jedu, aber jetzt heim, in der Kave Chut. Zido, der Ine von Kave Chut, was in den Schönen, sagt mir, Eure Sol Burchu, שהו, כדי לי es, נמשך ומאיר בחינס פנימיס ורשס הגילה בחוכמה. וניקרו ממה לכל אלמן שמאיר בכל אילום לפי ערכוי. דה אין פן קו רחות, דו אין פן המשוחר בסרים שאת מאיר גוון, נאויפן פן הקו רחות, אז אילה שתית אין לא שופרי הקודש. אז אילה שתיות מצמצם גוון, צמצמס עצמוי, וסיליק עצמוי לצדודים, וסיבו עמוק ומחול ולפונוי, ופן דמוק ומחול ולפון, איז נמשר גבולן דה אור הקאב, ופן דורת נמשר גבולן דה ארגן סרסי דה הרשטל של הסונדה לאור המס, דוח דם אור הקאב וסיז מאיר, ודרש את הקאב, יקום גאו פן דם אור המקיף הלדים שלמה למהם. ופן דם אור הקאב, איז נמשר גבולן דה אור המאיר, ודה בחינס אור פנימי, וניקרו ממה לכל אלמן, שמאיר בכל אור לאום לפי ערכוי. Das ist alles, die Amschöcher, was hat nicht gesagt, durch den Kabelchut, und das ist der Ingen von der Amschöcher, von Prinas, mit Malakul Almen. Omnom, Prinas, der Rivkul Almen, hu, oir ein Sof, am Makib, lekol Oilem es Beshove, meroish, deak, ad rag leasie, lega Makib es Akav, bechut, chulo. Es Makib, alle Seidre, stalzlu es mit, chlose, bat, zuif, im Bahem, es alles, schove, maschwe, גבר מויר אסף כל אלמן, איז אלס שווה משהו רויש מצוף, מיד רגל, אלס איז אלס אין, סי רויש פן אק, דה איך תדאגי, ודה סיילם קדמוין, דה סנא חהכה פן דה אלה אסף ספיר, סן חוך מלעציל, סן חהכה פן קסר, ביז רגל אסי, אי בהם אלס אלס שווה משהו, בקרחו, ון איך דם קרבה סנים שח, פן המחולול, איז איך את מקיף דה, דה מקיף העליין, דה בחינה פן סביב כל אלמן, So sie da muss sie von selber kolam, wenn wir ein bisschen machst, ich das maß bin nach der Savaya sag mal, aber etzem mahus von dem Khaisel ki, was ist mehr in alle Ölme, sie bringen es mal kolam, der Emse mit Zies Amitie, was ist mehr in alle Ölme, sie mir mal ist daike von dem Eura selber kolam. Und wir gesagt früher, aber er selber meint, dass sie nur mehr mal und nicht bin ich wie Primis. Beim Akif noch nicht in Primis hat es sollen. Nur er so mit tun besorgen. Und verkehrt gehen, bei mir gehen nicht da, dann muss ich als ein Ingen vom Aktiv mit Pneumi. Und weil er es mit Unbeschobe, und noch wo denn, der ganze Chiriki, das er ist behelle. Der Eura Makif, wo du sie der Eura so übrig gelangen, er ist Nimschach und er gewinnt sich überall, mit Tom, Beschobe und Maschwe, und er wird nicht nicht an, an ihr Beile ist ja nicht. Und von dem Eura so übrig gelangen, wird Nimschach auch zu mehr sein durch dem Eura Krab, und das ist Mamsche, der Mechai, der Kiew von alle Eulemes. Und das ist Jobi Golui, und das ist Mislavisch in der Öfen von den Stahlschluss von der Eulemes, wo das kann man massig sein. Mamsche in Kiew, der Eura, so wie wir alle, wo das ist Echer von dem Eura, mit Malle. Das ist in der Öfen von Helle, und wir können das nicht massig sein. Und wegen dem wird das angerufen, ab China, so wie wir, wo das ist Schove und Maschwe, Mato und Meilo, und ich mit Regel, alles ist alles Schove und Maschwe, und der ganze Eura Kav, was im Nimshach zum Chai sein der Ölmer sind eichet Nichlal und sind im Nimshach von dem Eura Makif של המעלה מהם wo das ist Eura Soiv kol Almen. Wie in dieser Gehalt Rebbe meinte in Omed Beis. Darf nun Beis Omed Beis eben der erste Schuhe der Gehalt Rebbe wie in Schuhe של המקיף im Nimshach wie בבחינת Sigulim. Da muss ich von Yerisha mit Sigulim wie jetzt in der Mann früher. Der Ehe von Jerusalem meint, dass er da ist, dass er ist, was er nimmt, dass er bringt das Karuchut, was er dort wird, nimmt, dass er die ganze Seele hat, Droges, der Ölum ist, mit allen Sphires, Chabad, Chagas, Nehim, wer sagt früher, das ist auch der Seele von Jerusalem. Igul meint, der Eure Liki, was er nimmt, darum, als er war Igul, und das ist der Eure Makiv, was er nimmt, dass er von Ein Sof, Boruchu, und das ist der Eure Sevev, Kol Almen, und von dort wird nimmt, dass die Alam Schochers mit Pnimis, und euer Maki bei Ezem, er ist in der Öfen von Helm. Und dann muss ich nicht sagen, dass er gehen.
Und mir der Vater hat angerufen in der Eufen von Serif Kolalmen. Und dort in Bessem steht in dem Eimer von Jedat Ayo, immer dort in der Emes der Nikude von der Munde, zu leben, bei der Redester, Schobe und Maschwe, und bei mir nicht die alle Chilukien, mit alle der Madriges von Zman, mit Mokoy, mit Meile und Mato, mit alle in Jonen. Und so mit ihm in Beschobe. Und der Echer von allem Sorge, von allen Eulemes, und ze meide le meile ad ein kees es in shaykhem zum as ich zeh mich hal etes kotzeu bis steit leis mach so wer tsise be klau das ist der ein von der mone und der dage von der von dem alle kolame was in der der bist es mehr über prinas ka be gut in der alle oilemes bis in der magas mishel mato das ist der ein von dem alle und dort ne shaykh ein von idias hashem nachmes bönen sein in idias hashem und dort ne shaykh basoge auf dem der Mitzvah von Yedias Hashem. Das Maß wird dort in dem Eimer bei Yedato Ayoim, als die Chure dort zwei Mitzvah, so sind auch so ist der eine der andere. Und in der Mitzvah von Yedato Ayoim, man darf wissen dem Eberschen verstehen. Den zweiten der Mitzvah von Emune. Wie stimmen die zwei Mitzvahs? Ebes wie Yedato, ich weiß nicht bei Emune, versteht doch was. Und Emune meint, dass gelebt und versteht. Und eben, sie sind auch von dem Munde, was gelebt, da viele versteht nicht, ihr ist nicht wie ihr Datum. Auf dem, der andere Maß, wir haben die zwei Unionen von den zwei Amschoches, und wir haben das mehr im Chai, der Unum ist, und die zwei Eufanen von euer Amemale Kolalmen, mit dem Eufen von euer Aserif Kolalmen. Der euer Amemale ist ein Pnimi, wo das in dem Schach in der Unum ist, was wir kennen, der Herr, und spielen hat, der Rebste, der Chai ist Kulom, die mir sagt, das waren Davonen, und das ist der Isbönnis von den alle Psukim, um Psyche des Zimro zu verstehen, wie der Rebbe des Mechaie mit Male der Alle Oilemes. Und auf dem ist eigentlich ein bisschen von Yedias Hashem, und um es auch hier zu wissen, und auch mit Beunen sein in dem. Und die Mitzvah von der Munde, das ist der Gede, was sie echt von Male, und das ist der Gede von Sövim Kolalmen, auf dem ist die Mitzvah von der Munde, was man darf glauben, aber der Rebbe des Alleen ist echt von Alle Oilemes, echt von Alle Mestorien, von Gidrei Oilemes, klar und klar. Und sie nischach keiner Sorgen im Eberschen allein bei Zmussei, bis sie steht, les mach scho, wie Tfisse bei Klau. So da, der Rebbe jetzt so, wie ihn, Schuhir, Scham Akifim, nimmschach mit Prinas Igul. Der Av, Scheim, nimmschach mit Prinas Akar Bechut. Chod, Schid, im Akifim, der Eich, nimmschach von Prinas Akar Bechut, Schimmelen, nimmschach im Gam am Akifim, Schibbekol Oilemes. Aber Piken, Schuhir, Scham Akifim, nimmschach mit Prinas Igul, Agodol, Amaki, Veskar Bechut. Das ist eine sehr interessante Nekude. Aber die Makifen, was wir reden, sind dort verschiedene Madrigas und Makifen. Da Makifen, wo das ist der Seder ist, was in dem Schach von einem Ölum zum anderen Ölum, da extra Makifen. Und die Makifen, wer in dem Schach von einem Prinaskabrchut, von Seder ist Talzulus und Seder war Droge. Und aber von deswegen, aber der Schöre von dem Makifen ist, von dem Makifen Gordel. Wo das ist der Igula Gordel, wo das ist Makif Echad, dem Kabrchut Echad. Interessante Indien, das heißt, dass da ein von Makif, was Makif meint, der darf kein Euro, schon eine Meile von Pnimis, wo das ist der Euro Makif. Und weil er als Makif kann er nicht werden und Nimschach in Pnimis. Von deswegen, wenn von Gurbert Nimschach oder ein von dem Makif und die alle Euro müssen, die Makif ihm, das wird Nimschach deike von dem Kabelchut, wo das ist der Seder ist Talschluss. Was ist der Pschat? Der Pschat ist der Bade, wer sagt da? Aber das ist so, dass die Makifim, die sind mehr als Meilo, von dem, das kommt von dem Makif an Gogel, was sie alle Kabelchut eichet, was sie Makif dem Kabelchut eichet. Aber die Amschoche, was wird nimmschach besedig Kabelchut, von einem Eulam zum anderen Eulam, mit der Amschoche, was wird nimmschach in Eufen von Pnimi. Und die Amschoche, was nimmschach in Eufen von Pnimi, wird nimmschach mit der extra Amschoche von der Eure Makif Schalei. Was von dem Euer Makif Shalem wird nimmschach der Kav, der Amschoch HaPnimis in dem Euler muss wird nimmschach in Pnimis. Das ist ja jeder Nama Alem, wie du früher gesagt, ist Nichlal in dem Euer Makif, in dem Euer Soiviv. Und von dem Euer Soiviv von dort wird nimmschach der Euer Makif, der Euer Mamala Kolam in Pnimis. Bei Eure Moetes mit zum Zemes. Aber kdei also wer nimmschach, der kenne wer nimmschach, wer darf eine gewisse Halome auf dem Euer Shalem, of the oil shall gabe salem from the echer oilom, but this is the oil, but it's the oil of the echer, the oil eliki from the echer oilom. Can it be a nimshach in the oil and from the niedrig oilom? As even a mosul from Atsilis. Can it be a nimshach the oil from Atsilis in oilom abriye? Afari do am mosuch, but it's a tongue of mechid a parso, but this is mavzi zwischen Atsilis mit briye. And the oil a parso is malim,
auf dem Eure Azilis, und das ist der Rien von Malchus Azilis, also Malchus Azilis nasse Kessel Libriye, wie er sehe durch den Mosch, was ist im Aufdele von auf dem Eure Azilis, auf dem Eure Azilis, was sie nimmt sich im Malchus und alle Midis Azilis, wird nimmt sich im Malchus Azilis, und Malchus Azilis allein, ist es nicht begolle, der Malchus ist mal im Allee. Weil der Malchus ist mal im Alleyem, mit Koyach dem Helem, kämen wir an Nimschach Aor im Moethe, zum Marsch sein, dem Ehem von Kesser auf Brie und alle Stahlschulis von den Sphäres von Brie. Und der Mosach, wo das meint, wo das ist ein von der Helem, das ist betonen von Abchinas Hamakiv, was ist mal im auf dem Eur, schaal Brie von dem Eur von Azilis, wo das ist, wo der Nimschach von dem Koyach von Midas Amalchus über Azilis, dort nicht nimmt sich der Helm und der Elm ist ein Ingen von Amakiv, wo das meint zu sagen, na der Eure, der Eure, was da in Azilis, kann ich werden nimmt sich in Brie, bei Mele wird es angerufen, ab Chines und Aloschen von Makifim, dieselbe Sache, wenn man redt von Brie zu Yitzire, wie soll ich also, als von Malchus in Brie, nasse Kessel die Yitzire, dieselbe Ingen, der Malchus in Brie ist am Malim und Master auf die alle Eure, was nimmt sich in Brie. Und er sind Königs Letoicho in die Midas Amalchus. Und durch den wird geschaffen ein Helm, oder das ist ein Mosoch, was das ist im Afdil, und er ist ein Malem auf der Eures, was ist da in Brie. Und der Helm, was ist ein Malem auf der Eures in Brie, wird angerufen, abchinen von Amaki, wie bald er ist, der Eures in Brie, ist in einer Goren, eine Eiche Tage, wo es die Tage kennen, schwer nimmt sich in die kleinere Madrege von Eulam Ayetzire. Ile gab oilem a yitzire iz oires fun brie un oif fun aprinas elem und das iz oif fun makif az ibe makif ken ich wer nim shachem primi iz gab de yitzire und das a kleiner dage denn de oires fun brie echer ze be angrufen aprinas fun makif im baze ken ich wer nim shachem yitzire Die alle am Schochers von Makifim, von der Allerölemes, sind ein Nimmschach von dem Selem Adroge. Weiß der Selem Adroge von Kabachut, und das Eftachon von Chochme, Reches Agile von Chochme, bei Zogfria, und das Eftachon von Chochme der Zilis, und es wird Nimmschach im Malchus der Zilis, und von Malchus der Zilis wird weiterer Helm, und das wird dann hier von Amakif, legabe der Eure Brie, die Eure von der Zilis werden Nelam, und weil sie können nicht werden Nimmschach in die kleinere Tage von Brie, werden sie angerufen, abchen von der Makif Shalem. Das ist der Makifim von Boswet Nimshach auf Eulam Abriye, wo das ist im Alem auf der Eures, was ist in Azilis. Und ich mehr aber auch, aber jetzt ist weiß sie da Helm. Und der Helm ist Master auf der Eures von Azilis. Und dort wird Nimshach der Eure mit zum Zemes, sie kennen Nimshach während Kesser Libriye in der kleineren Madrege. Und weil sie kennen Nimshach während der Madrege, also wie sie in Azilis, wird das angerufen, abchen als Makifim. Und er sieht von einem Ölum zum anderen. Die Alam Schoches kommt von einem Selber Droge. Weißt du, das Selber Droge ist? Das ist ein Kabelchut. Und das ist ein Selber Droge von Chochmed Azilis. Bis Malchus Azilis. Und Malchus Azilis wird der Kessel in Brie. Und Brie geht echt bis Malchus in Brie. Dort wird der Kessel in Yetzire. Und von Yetzire wird von Malchus in Yetzire. Wird echt der Kessel auf Asie. Das ist ja jeder Malchus von einem echeren Tage von ihm, wo es erkennt, ich werde nicht mehr in seinen Tagen, nur in der Öffnung von einem Zimtum, wird es angerufen, der echeren Tage in der Prinz Makif Shalem. Und die Prinz Makif sind in Bemes Nimshach, der Nimshach von der Tage von dem Seder von Kabachut. Aber der Schüre ist von der Makifim, der Nimshach von Prinz Egla Gordel, was ist Makif Asachut Eichet. Du hast es da mit Zier, sein Mahus, und sein Ätzem Metzies, was er ist Amakif, was er sagt, was er ist Echa von der niedrigen Madrege von ihm. Und er kennt sich, wie er nimmt sich in der niedrigen Madrege von ihm, und er bleibt noch bei Makif, das Schür ist von dem Koyach, er wird nimmt sich von dem Makif ein Gordel, wo das ist Algabeim, auf viele Limmel, Kavichut Euchet. Und als Makif dem Kavichut Euchet, Melemato, und bin als Reus verregelt, beschoben, als er wird gesagt, früher. Das sagt der Altere. Aber die Kein, שויר שם מקיפים, נמשך לבחינס האיגולה גודל עמקי בסקה בחוץ. ובדעת שמעשה לזו גדולים דאגוי, על דרך כמו יהיה מלכוס, אף שנמשכו מזו, מלכוס זאת נמשך פונזו, פונזו הרמב, ושמצפר איזה זו, נעשה כסר לנוק, ודו סדר עניין פון מלכוס, זה אינוי, כי אם שהשפוי אוי בדרך אמנו, Das meint nicht so, dass es kommt, Mamesh von ihm alleine mit den Eufen von Eislapschus,
נורס נשמע בדרך מבו, שהשפוי אוי בדרך אם מענו דוח דם עניין, פון זו, ואת נמשך כסל למלכוס, ודות ואת נמשך ביתו, אם בריא אין עדי ביתו. אבל בשורשו, אם נלקחס משורש אליון בפני עצמוי, ודוס את השורש שלהם איגולה גודל, ודוס איז מאיר ומקיף, אוף אלמן מקיף הגודל, איכד עם קר בחוט או איכד. Dus dat werd niet meer van een kabel goed, van een zeer, en bis malchus, en dan weiter, dat ze derig haar worden. Ze werd niet meer van hem, het komt erop in een kleinere dag, maar niet dat ze werd een slaven van hem. Ze werd nog in een oefen van over derig in mijn hem, bij beginnen als mabo, en van dort werd niet meer de hechere dag in het begin van haar makief. En bij de hechere dag, kennis werd niet meer in die kleinere dag, dan vraag werd de zon gehoord van makiefen. Maar dat is zo. De eerste mabo zijn zeuren zijn er is, גורה איך דאג דאק נייצן מצי זיין רסער זיין איך דאג אנא קען נישט וואמען צו uns דאס קומט פון זיין שערש מיט דער מאלע פון שערש אליע מיט נאצמוי און דאס דער מאכע פא גוד לכן יש אייס דאס מאנם שאל יוסל מאלע יוסל מאנם Sie kennen das Echers Mannen, also wird nicht so in Echern Tage, wie wir zu lassen Hille, wenn ich groß, hat Teres bei Ihnen, ist es heil, hat Teres bei Ihnen, wird nicht so in Echern Tage, bei einem Scheuer ist es auch noch Echern. Dieser Malchus, wo es sich nimmt sich leuer, in der Öfen von Helm, wo das ist der Prinas Makif, zu den kleineren Tage, in der Sachmur kann er sein, gar noch Echern von den Mides allein, weil in seinem Scheuer ist, von den Makifen, sind in der Echern Tage, von Echern, viele von den von der Reise sei stahl zu lösen. Weil der ist der Gamma Mides, der Gamma Sechel. Afsha Mides, ne lo dem a Sechel. Ein se, elo, sha Sechel, goyram le lo das wie Savas a Mides. Das ist mir so, dass die Mides Sechel bringt der Reise die Mides, das ist nur, dass Sechel ist goyram, das ist der Rob kommen, so werden neu laden, so werden die Savas die Mides in der kleinere Tage, das ist, wenn sie wird nämlich schaffen, Sechel, wo das ist Chochme Bine, wo das ist Tanja per Gimel, wo das ist Prinas Abeim. Aber Iker Amides, bis Shorson, nilkuchem im Mokum Elion, Yoyzem HaSechel. Und wie Yofi Koyach HaBen, wie Koyach HaAv. Das ist ein selbiger Linien. Aber das Sechel ist da kein Goyram und Zeh Lodas Amides. Und das ist der Seder, der Droge, wer kommt da hoch, wenn er wird nicht Galle. Aber das Schöre ist von Amides allein, nehmen wir sich von Gora Echer Dage, noch von Echer Dage von Sechel, und beide werden gerufen Bonim, aber in der Bonim steht da, als Jofi Koyach HaBen, mit Koyach HaAv. על דרך זה יובן גם כן כאן בין המקיפים דף הפשוט למשוך עם הקו, מכל מקום למשור שם מבחינה של המעלה מהקו. זו גברת אל תראה בין עוד הסוכרים. וכמו שקוסם את זה גם כן בביר על פוסק יש הבסיס שתשמו ירדות מפרש הסבעה. זה יחד הביר עובדה מעניין. עבוד עושה סגירת סינדר ירויס המקיפים. עוד עושה אותם גירות מבחינה של סויב כל העלמם. Und wenn sie da Schöre schlimm alle auf jeden Tag, auf jeden Eulung. Und sie da übersehen, der Schöre ist ein Gottel, der Marke für Elie, in dem Prinna ist ein Igla-Gottel. Das ist alles in der Eufung von der Prinna von der Söhre-Klan. Aber der andere Prinna, was mir redet, das ist der Eufung von der Eupnimim, das ist nicht mehr von der Prinna, das ist ein Joisha. Die Tage ist von der Söhre, was mir geht, für das ist der Markifin, das ist nicht mehr von der Prinna, das ist Igula. Und die Tage ist von Pnimi, wo das sind im Malakulamen, wo das sind im Schachmprinas Ayoyesher, wo das sind der Seder und der Droge. So geht der alte Rebbe, bei Gdome, so Juvan, Ingen, Alias, Eulemes, nun alofem Jeevloi, sie da Ingen von nun alofem Jeevloi, das ist der Seder und der Droge von Alias, Eulemes, das ist eine Salad, Madrege, Ach, Madrege, Ilu, Achar, Ilu, bis nun alofem Jeevloi. Das ist alles bei eurer Pnimi. Uakul bei eurer Pnimi, sie ist gala eure Serioinim, als het wel is, gaar el oosit, gwaldige oeire seljenim, echer, ene echer van de andere, nog echer, als het wel is, gaar in die kelim, alle dee, alliers, wees dagig als haar kelim. Kemoi, gaan neden naar het achterin, oe, prinaas kele, legidoi oeire, beziv, meensof, borgu, moet ze niet meer zeggen, gaan neden naar het achter. Maar gaan neden naar eljoen, oe, kele, legidoi oeire, tijne godel, men alle joeise, alle een schier, alle oeire, ze begaan neden naar het achter. Das meint der Eufen von der Seele war Droge, das wird nämlich nach jedem Eulam in seinen Tage, in jedem Ganeden in seinen Tage, Ganeden der Eltern, in der Tachterin, und wie steht das auch, wo ich sehe, dass er dort alleine sehr donnerscher Tage ist, kein Lehnkeits, in Tachterin alleine dort auch Tage ist, in der Eltern dort auch Tage ist, nur bei Eufen Klolli, das ist das eingeteilt in zwei Scheroschim, wo das meint Ganeden der Tachterin mit Ganeden der Eltern.
והנה הקסיב גטבעת המן במעזבזיים דם אין פן השטל שלוז, וזה הישגת בסדר בדרוגה. הנה הקסיב עוד אומר ראשון והנחה בגן עדן לעובדו לשומרו. פירוש, שהגן עדן שהוא עטו אצלנו קבול השכר על המצווס, אוי או עוז אצל עוד אומר ראשון מבחינה סמוק ומעבודת, כמו שאצלנו עטו רואי לו מה זה. פארן חטו נצדס, מאוד אומר ראשון, איזה אין פון גן עדן, אבל שמרוויס נעין, ודס איזה אין פון זיו השכינה, ודס איזה קבול השכר על המצווס, יגוון דמו רוצה אין פון דעבודת, ונעבודת השם, אינדי דרגס, ודס מסדות נדוין גן עדן. אז זה בסדר דור עין דעבודת בעולם הזה, יגוון דעבודת דמו, ספרד אומר ראשון, לאוב דור לשום רואה אין גן עדן, נדוריך דרגס פון זיו השכינה, דורת נגזיין, יגוון דורת נראין פון דמדרגס פון דעבודת. ומקבול השכר, אוי עולמיילה מן הגן עדן. ונקבול השכר, יגמן אחר חפון עם גן עדן, ואוי הגן עדן אסלו נחשב לבחינת קבול השכר, כי אם אוי או אסלו לבחינת מודר, לגן צי גן עדן, יגמן אין אפן המודר, ואיגזו כפיר דה אין אפן עבודה, לאור דה לשומרו, כמו יעטו אצלנו, אוי למה זה. ולפה שתי דווית השם הליקים גם בעדן מקדם, ואית הדסמן תאין לבחינת עשייה, כי עוד קודם אחרת, גם כלול עושה למעשייה, אוי בבחינת אליונו, ארבע יסב יסב ממה שעטו. מדרגת עשייה וסיגבן פרנחד, יגבן גואה גבלדיג מדרגה, אליונו ארבע יוסף יוסף ממשהו עתו, ומילא ידס גבן האויפן פן גן עדן של המילא וסעיין תדס באונס גן עדן קבול השכר, ידבאם ידס גבן באויפן הפושט ודס דרים פן עשייה. דס אין דעבוי די גבן דוטנן די דרגס. ומזה יובן אין על יסע אוילם, מסמדם כם מפשטים ועל יסגי די דרגס איך ערונך, שנסגל אוירס אליונים יוסף בהקהלים, עד שמה שעתו הוא בחינס הצילוס, דיה לא עושה דלובוי בחינס עשייה. זן הזכר גמל דגי גילויים, נויר סיליונים לא עושה דלובוי, הזכר גמל דגי גילויים מדוילים וסינדיקלים, הזכר שטר כגילויים, אז בחינס הצילוס, וסמירת טיין ובנסי גורגו, היך דרך זה דרגה, לא עושה דלובוי בית זין, הבחינס עשייה, אין קלנסה, דיין שאוילם עשייה, לא עושה דלובוי, דיה בוי הגילויד שעכשיו בהצילוס. אין אולם עשייה, אם נעשה לא יבדן, אז אשת רק הגילוי, כי אז אי בסדר עין די גילוי, אין אולם עצילוס, וסיד איך סדאגר וסמפשטיין עין. ובחינוס עצילוס, זה עשיד לא בוי, יהיה יויסה גבוי על אין קץ, תבוץ בפני שיסגר לו אורס גדולים, יויסה והכלים, נוח נוחך על אין קץ. וזהו, הכל גילוי אורס פנימי, אם נעשה אז גילוי אורס פנימי, והכלים שיסגר לו יויסה עד אין קץ, נון אלופם יבלס. ארבו לגבי אויר המקיף שלמעלה מהקר המקיף מרוי שעק עד רגלי עשייה וכזו כפייה בשווה שום אין שינוי כלל שהרי מקיף להצילס בעשייה בשבוע האחס דויר המקיף זה מקיף על הדרגס בשבוע האחס אם נשתות אותם כחילוקים פון רוי שמדרגל נשתות כחילוקים פון מיילו המתמטר וחילוקים פון מקיף מתפנימי ולכן אומר חזל, יופי שהוא האחס בתשובה מהסיטרים בעולם הזה, מכל חיי עולם הבא אשר רבים. נהיינו, גם מכל החמישים אלופים יובלס, שהם רק מגיל אור פנימי, שהוא מבחינת זי והאור, ישתה אצל חזל, ביוד נברו העולם הבא, יוד עדיין מפנסים צום גודל. אבל דרך אשר עליהם ידכן האויף מפון ליס מחשוב ותפיסי וכלל, ומרו שבעצמו שיזבורך, ידסרדס עם האויף מפון שווה בשבוע האחס. הצילוס מתעשייה, שתולות מדעלה חילוקים מדעלה מדרגס וסדויים פנימי, נגע ברירה מעקיף ונשתוק דעלה מדעלה מסוגים, צעלס בשווה ומשווה, וכלך דמור אין סוף ברכו עליהם. ומילא דעות נשתוק דעלה עניונים פנדעלי, אסריך נשכונון על אלופים יבלס מדעלה מסוגים, בעדס אלפין סדר שטל שלוס נאור אין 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 פון גילוי נאור הפנימי. דעת נשמע והאור והזיו, ודעת מכוח היוד, ודעת נברו עולם הבא, ודעת בחינת צמצום. אבל דרי בשטר עליין, זה לא עצמך שוב בתפיסה בכלל, ואומר שזה עצמו, זה דעות נשאר, כן, שעובר על יצוב, ומה עושים טובים, בואי למעשה, זה ממשיך, בחינס אוהר, מה כבסוי, וכלל, ואומר שזה עצמו, נפדוס מן חזל, יופי, שואחס, בתשוב, ומה עושים טובים, בואי למעשה, מכל חי אולם הבא, מכל חי אולם בו, פנדה לגילוי, מדילוי, מאחר אלוי, בסדודו, על סינן, גור, איך דאגס, ותפרט, מז בגבין. מרפון די אלה זכן, זה יופי, דר שור אחס בתשובה מהסתובים בעולם הזה דווקא בלדור ונמשך האויר המקיף ונסובב כל העולם. אם השם גלם דוסם נפיר לי כבר חיים למיימה. אז אין עולם הזה ידוד עם מיילה וסנשתו בעולם הבא. נעולם הבא איזה עושה סדר הדרוגה דוסה עושה סדר ביסי גייטנו סדר המשוכן.
Aber bei dem Azeh, bald da in der Ehe von der Beatles im Ebersten, durch die Arbeit von Züge Meister mit Töden, wer da nimmt sich durch die Mitte des Meister mit Töden, wer da nimmt sich eure Makif von der Sebe von Kolarmen, aber da können wir uns schon nur ihm. Kein Mistame werden mit mir alle Teuf, und sie dort alle Madreges, mit allen Sachen, was können wir uns, was nicht alle mal beschoben, dass sie dafke mit Korrekt dem eure Sebe von Kolarmen, und dass sie dann schwachen von euren Sohn, Baruchu, Marusse, Batsmusse, וזהו, זוג דלתר, אינה, בית הפסוקים. יש כמות המעט וזן דסטיר, בסמות הפרי גירת, פנדי בית הפסוקים. תכסיב, אין פרוסק שתי, יש השמיים מסורת, אני מולה, אני ממש. וכסיב, אין אנדו פרוסק שתי, מלוי כל אורץ כבוידוי. וכבויד המתמן, רק בחינה זיו, ולא אני ממש. איזה חוסה סטירה, פנדי סי פסוקים. את ארסיס, ועניין, כי מה שכוסה ואני מולה, זהו, מבחינת אורן סוף ברוך הוא הסבב ומעקיף לעקב, ולכל אוי למס בשווה, כי סבב ומעקיף אין הפירה שמעקיף מלמיילו, הוא נשב פנימיוס, כי אדרה ולס עשה פה נמנה, אז זה מפרק זאת, סבב מת נשנו מלמיילו, הוא נשב פנימיוס חזר שולם, אבל כעת בא לאיזן אוי פן סבב מת עשה שישוב ממש, ודו שאני אגד אופן סבב, אז נשתות יאללה חילוקים פונמיילו, מתמטה, מתפנימי, מתמעקיף, אין הפיר שמקיף מלמיילו, כי עד הרבה לייס עשה פה נמנה ממש, וזהו אני מולה, דוסי לבחיר, איפה נסבב כולם, אמן, דוסי זה אני מולה. וגם עשה שמיים עשה אורץ בשווה, ודר אני איז שמיים את אורץ בשווה, שני שעד אז איכת בשומיים, ונאיכת באורץ, אז איבי בשומיים, נור שמיים את אורץ איז בשווה, דל טרמבלס מדגש שעשה חמוד, אז מי שפשט עשה שמיים עשה אורץ אני מולה, אמן, אז דוסי עשה בשומיים, איז פושט, מי שעד אגבי עשה חילוש, דוסי עד איכת באורץ, עשה גרס עשה חילוש, נו נה, קלאפה אין סוף ברוך הוא, ואין אז אין האויב פן סבב ומעקיף, אין האין פן שווה ומאשווה, דורת נשמיים את אורץ ושווה, גלה פונקט זה בדח, וזה לא בחידוש של שמיים, וזה לא בחידוש איזה חדו באורץ ושווה, וזה אין דאג, אך שניקר פן הסוי, וערת הכדור מתאום מכל עצמוס, ונעני ממש, ומחבות ואת היום גרופן סבב, לפי שהוא אינו מוסק בשום אוילום, ואינו מסלבש והסוגה, weil er nicht musig in der Sorge, in keinem Ölum kann man sich nicht massig sein, der Fall wird angerufen, der Loschen von der Söhne, der Arme und der Sein von der Helle. Das ist die Tage von der Niemamisch, die Tage von Prina, der Söhne, der Arme, wo der Rebsche gefühlt sich bei Emes und mit Tum beschoven, das ist die Sache, Meilo, Mato, beschoven, Le Mato, Kamo, Le Meilo, Le Meilo, Kamo, Le Mato. Und da, so steht in anderen Posten, Meloi, Kolores, Kvoidoi, Kvoidoi, Prina, Siv, Heino, das Mädchen, der Rappnimi, שנים שכם מסלבש בתוך העולם האלה שמסגל בהם. דורצן דורצן את הסלבש שסלב בפני הגילו ילדי עלי עשו העולם האלה בנון על אופם יויבלס שמסגל עם יויסר אוירס והקהילי עם כנל. ומאלי זה פחד ברצון גירוף מנעים יפון פנימי ועד שזה ישי הכי נעסוגיה. ומאלי זה שי הכי נעסוגיה ועד הסלבש שמסלבש נסגל עם דו העולם האלה. ידן העולם לפי זה פיזיין דאגה. ולעוצית וזה הגור גויסי גילויים לאין קץ. ובעניין גינון על אופן יואיב לאיס, יש לו אימר שזהו מה שקוסם דם כמפשטיין יצא פסוקים ושטייטים פרשס ברשיס, שזהו מה שקוסם בשם אוכל יובל, ולכן אויו אבי כל טויפס כינור ואוגל, חולו, ככל עליאס הוא על ידי שיר, על עליאס הזה נמשך עם פנימי, וזה ברצס נסעל, דרדרים פן שיר, בסברת נסבר הסך בוא נכסי לסדרים פן שיר, דעין הכוח המעלה ממלמטו למעלו, מסוות נפל עין האחר דאגים, את הצ'וקי למיילו, זה זרים איפה נשיר. כבר נסבר שכל עליאס נוען לאופן יריב לויס, זהו עדיין בורי הפנימי. וזהו עניין יובל, וזהו עניין מים חזר יובל שמוי. ושמוי זה עין איפה נמשוך איפה מילס מלכוס, ושם קוריד מלכוס זה זרים איפה שמוי. וזה סדר איפה יובל, זה סדר איפה נוער הפנימי, וסתנים שכן אוהב מפנסה לבד רוגה, וזה נעלי אבי גי תרוף דרוך נעמי איפה שיר. אוכן, על גילוי, בחינה סמקיף נאמה יובל, זאת משתית מש יובל, או זה אחר הדאגה, וזה סבחינה סמקיף, זאת משתית יובל, הוא אבי יושב אוהב. ובניקרו, אוער הפנימי, אוכר לא אוער המקיף. ואוער הפנימי, שאתם פה סיגה יובל, על שם אוכר יובל, עד האוכר פון דמקיף זה אוהר הפנימי. פבוס שרי מהמקיף הגודל נמשך אוהר הפנימי, והם דבוקים זה וזה. והוא לא שם אחלה וחיבור. וסיס אוכר מת, אז הוא נאוכר מתם.
Das meint er, der Essen, der Eure Amake, wie mir früher gesagt, wie schön, mit dem Arzedek, hat der Essen, Maus, Achayas, Apnimi, was sie da, in dem Amal, Kulamin, sein Emes, Achus, Apnimi, ist, Deike von dem Eure Asebe, Kulamin. Was er wird nimmst, von dort, und das ist von dort, not der Achayas, in Akium. Das gibt es Dobuk in seinem Eure Amakiv, Shalem, und er ist nicht lal, im Bokl, in dem Eure Amakiv, von dort, und er kommt er, dem Koyach, le Eure, in Eufen, von dem Amal, Kulamin, und das ist das Eure, war Droge, sie nimmst, durch dem Kabuchut, das wird nämlich durch dem, was das Kostüm und Mechuber und Dwukim selber sehe, der Makif mit dem Pnimi und der Pnimi ist nicht mal in dem Makif und durch dem Dwekus, was das Kostüm und Dwukim sein Mekor, wo das Eurer Makif, durch dem kann er werden nämlich mehr sein in Häufen von dem Alle, in Bederich Pnimius, in Beseder war Drogen. וזהו דוק דגם הצמח צדר גם כן. וזהו גם כן אין הקונוף מין קונוף. ואין עמוס לעניין אור מקיבר פנימי יובן, דה אלתרה וגידה אמיר דה גמוס. כל השטק מוס ובסיגור שטק ממחש, אדם גנצן אין פנימי פנימי וזנר מקיב, ובידה זה נבאמס אינס. דולי דגוי שחיד לשדו. Was man früher gerät, euch hat er immer von Makifim, wo das wird nimmschach von der Prinas Akabe gut, is mit koyach bei der Eura Malchus, der Malchus, wo das ist der Mekor von der Malo Kolam, oder das muss dort und das nimmt sich durch den Elem, das nimmt sich der Eura Moetis, wo das ist mehr in der kleinere Dage, in Eufen von der Malo, und das ist der Mekor von dem Kabel gut, und der Gabe und der Eura, was ist in der echere Dage, was ist bestellt in der Eufen von Elem, ist der Prinne von der Makif, klappe dem Eura, schelle Matem, im Männer, wo das ist der Eure Samen Kifim, wo der Nimmschach von Kabel Chut, das meint durch dem Elend von Prinas Amalchus. Und da, mit dem Moschel können wir das gut verstehen. Wie in der Moschel Azeh, der Moschel in ein Euer Makif, wo Euer Pneime Juwan, hat der Moschel bei Adam. Azeh war Menschen, die da ein Ehe von Machschove, und da ein Ehe von Machais, von alle Eivorim. Hat der Moschel bei Adam. Die ne Machschove, po Jeles, Teke von Miyad, bekola Eivorim, kenire Bechus. Die Machschöre von einem Menschen, ein Mensch will er sagen, und er tracht der Pesseton, gleich gehen alle Worim beschobe und tun gleich, was der Machschöre will. Kenire Bechusch. Schickische Oile bemachschabte, berezöne, lasse ich es jetzt nur bei Jodoi, Oile lelech beraglo, also ein Teke von Yad Mamisch, tisnanea, regno, a Yad, liefu el Masch Oile bemachschabte, bildi Shiu Klall. Wie der Alte Rebbe sich maßwir in Perikhof Gimel in Tanje, egal bei dem Ehen von Evorim dem Alke, a de mitzvah ze mach pikudin, ve angeruf na mach evorim de malke, a de chayes ha nefesh, is me chuber, me uchret mit ne ever agashmi, un agit em chayes, un es botel zu dem chayes am lubesh bo, was is em chaye, un de rei of dem mir, a de shtak botel, a de shtak eins mit dem, az jede zah, was a vil ton, da nefesh ot arotz, un a machshove, gleich, tu em de alle evorim beshove, das meint, a de ichu de dort, go, go, shtak, und das ist der Nimmschul ist dort in der Mitzvah, wo das der Rebische Klaviochus nach dem Slabisch in der Mainzahn Mitzvah, was er ihn macht, wird er Slabisches in euren Sof, Baruch Hu, Mamesh. Und zwar wird das angerufen, Eivorem de Malke, die Bohm von dem Eberst. So, da der alte Rebbe an sich. Als Miseter ist Mamesh Bechusch, als ich will der Piston, er tracht der Piston, die Teke von mir Yad, gehen der Yad mit den Regeln, und man tut alle zusammen, bei Regen Achas, Maschole Bemachschaft, blieb schon Schiu Klall. אם כן הכל חצורך לאימה, שזהו בוסי לסיבה פונדם, לפני שהמחשוב אין צורך למושך מהמויח לרגל כסדר המדרגס. שגית משנה זה איפן הדרוגי, עד המויח זה ממשיך העורף עד הרגל, ונעוד מייפצד הרגל אופן הגית. עוד על ממשיך האקסר המשוח איפן היד, צטונפס, ונעוד מייפצד חוב דאנטון זיתות. אם כן, אוי סו עתנו או מסעקבס, ואות הסנשגבים גלייך ברגע אחר, סזמן. So hat sich gemusst abhalten, eise rega, mea liess am achschove, ad kidei oi voe, mea moiach le rege, le kesede, me dage le dage. Elo vada, elo mai, das ist mit der, dass nicht so kein Schuhe a rege nicht, und gleich, wo ist so rega, was er trage, gleich tue in alle Ivorem, elo vada, es am achschove, ma kefes ist kol o Ivorem, muss man sagen, alles geht noch öfen für Makif, ad am achschove ist Makif alle Ivorem beschove, ולכן פועל אז גם ברגל, ברגע זה מה משואל במחשבת ללעני הרגל. אך מקור מקור, מי דם? ודמחשוב איזמה כפס כל היבורים. ונעל היבורים זה נדובוק. אם דמחשוב ונמחשוב ופועלת
nicht mehr alle Wochen mit zu tun, gleich wie der Machschow und Trachtepil zu tun. Aber mit allem Käufen dessen geht auch Chilik, hat der Mischkan am Machschow, mit allem Käufen Wadai, Ike und Mischkan am Machschow und Gelüioi und Bemoyach. Also schon, Mislabeshe, sie prinas euer Pnimi. Die Machschow, die gab andere Wochen, die das Meer in Öfen von Makiv, und es ist Makiv alle Wochen in dem, wie das Poel in der alle Wochen in Böfen, Regach, Asmamisch, weil sie nehmt darum alle Machschow. Aber der erste Machschow allein, der Koech am Machschow, das kommt von dem Koech HaSeichel, das ist in euer Pnimi im Moach, dort in seinem Kor, dort in seinem Mischkom. Eller Schemakef ist gar nicht in Kol Haivorim, mebchenas Makif. Aber der erste Mischkan ist, er beazmet nis Galle, mit Bekol Toikfoi, das ist in dem Moach Sheberoish. Und mit dem, ist er echt Makif alle Haivorim Beshow, berega Achas. לגלת רב ממושל זה יובן קצס עניין אויר פנימי ומקיף לגלת רב לקצו הביסל נשתן גנץ הביסל כן מפשטן זה עניין פן אויר פנימי ופן אויר מקיף דוח דה מושל פן המחשוב בסיס מקיף על היבורים ומוי החידוס דות נן האויפן פן גילוי לאויפן פנימי איך שבאמס המקיף פועל ומעב ומחי אף שאינו מוסי כלל בוילמס Der Makif ist Poel, wir können verstehen, wie der Makif ist Poel, euren Sohn Bochur, wir können das Makif. Ist Poel in alle Eulemes, in alle Nevroim, beschove, in alle Eulemes gleich, Meile mit Mato von der ersten Tage bis niedrigste Madriges, wir kommen ja der Moschel, schau mal, schau mal, Poel ist beregelt, teke für mich an, lio ist am Makif ist kol Eivor, da auf Api ist eine Regel, was ich klar ist am Makif ist Kanal. Da liegt es noch zu, der alte Rebbe noch eine Kude. Aber ihn, also wenn wir sehen in dem Moschel, also die Machschow, wenn er mit der Ruhm alle Evorim und die Evorim, weiß nicht, was, was liegt im Kopf, die Machschow von den Menschen. Er spürt nicht die Machschow. Nur bald hat er sehr stark Gobuk in Machschow. Und die Machschow, die Koech Machschow, nimmt dem Ruhm alle Evorim beschow. Und der Fall, also wie er tracht, tut gleich der Rebbe, was er tracht. Und der Rebbe allein hat sich keine Sorge beklagt, was die Machschow tracht. Der Eber ist Eber Gashmi. Eber bifna Asmi, der Regel ist Regel, der Regel ist Machschove. Und bei Balto, bei der Machschove, nehmt der Ruhm, echt im Regel, ist gleich bei der Tracht zu gehen, geht Epsachot der Fuß und sie geht. Chodsch wie der Regel, hat nicht keine Sorge in der Machschove. Selbe Sache, wenn man redet in eure Pnim mit neuer Makif, also eure Likiv, was ist der Eufen von Sebe, Kolan, und das ist der Eberste allein, wer ist Echer von aller Eulemes. Ist bei Emes Poel und Mahave alle Nevroim und Mechai Oysom in der Alle Oilemes, Chotschik, der Oilemes haben nicht keine Sorge in die Tage von Soivet. Der Oilemes sind in den ganzen Move, der alle Move steht von Machsov, von Masik sein, dem Einsof, Baruch Hu, wie steht, les Machsov, mit Wisse, bei Klam. Und so haben nicht keine Sorge in eure Soivet Klam. Und deswegen ist gleich, als wir der Rebischter, will er Pesiton, wird es nimmt sich gleich in der Oilemes, und gleich tun sie dem Rotzen Hashem. Das ist halt euer Pnimi, das ist Mislabisch in Eufen von Mamalu Kolamin, ist er sehr stark gedobelt in dem Eura Makiv Shalem, und das ist der Eura Sevev Kolamin, und der Fahre ist der Poelboi, und er ist Mechaien, er ist Mechaive, Rege Achas, die alle Eulemes, Afschein Boi Shuma Soge, in die Tage von Sevev Kolamin. No, aber der Ende Balter ist Ochiv, und er ist stark gedobelt in dem Prinas Achwe, wer sagt dem? מבחינת אחרי וחיבו, דיברת על זה שאתה דבוק עם זה וזה, זה נזה ממש אינס בעצם. אם אמס נם איתו, זה נזה אין זך. לגבי אין סוף, זה חזיכר לזה זה אלץ אין זך. ואפילו דבר הפנימי, זה איך את אל, זה איך זה אלץ, זה אלץ נמי שכן אוהר עשוי וכן מקיף. אבל דיין, לגבי זה נברואים, זה נשמע סיגדם אוהר עשוי ולגבי זה ילס נעיף מפנה לא. זה כאן עוד ההר, דבר הפנימי, ודס נסלבש אינדי אוהלמס. In Eufen von Memale Kolame, der gab es sehr, wird das angerufen, der Abkinder von Sieb, aber der Memale, wo das ist nämlich auch in Pnimi ist, was die Mechai der Ölme ist, was wir kennen, Jomassig sein, beäßem in sein Maus Amiti, sein Pnimi ist Amiti, wäre sein Emeser mit Zies Achais, was liegt in ihm, ich darf gehen, der Eure Aleki, Shalem Eilu, mein Mann, aber das ist Eure Asseriv Kolame. So geht Alte Rebbe, der Tumaselik in dem Kitzer, inne, עניין ממעלה כל העלמין, ומסביב כל העלמין, זה ספחינה סמלוי קלורות כבוידוי, ומבחינה סנימולה, וזה סדרים אפון מקיף מתפנימי, ולוי קלורות כבוידוי דרים אפון פנימי, ונעני מולה דרים אפון מקיף, ואוי פנימי שורשוי מהקאפ, אוי פנימי ואת נמשך מסדר שטל שורשוי מהקאפ וחוט,
והמקיפים, אף שנמשכו גם כמעקב, עם הפרק זוג. אז זה נמשך פנם אויפם פן מקיפים פנם אולם צלם אנדר, זה נמשך פנם דוחדם יפו מלכוס, וזה צריך נמשך פנם קו. נדיברת בית נשנפשך, זה קלן הרדה אגדף, הרבה תמר גרוף המקיפים, או מקום כאן שאול שום. זאת זה נעריך את דאגה, זה כן נשבר נמשך עם פנימי, זה סכום פן זה השוער של מיילו, פן א' פן א' אולם, וזה סיס, המה כפה אליו, וזה סיס, המה כפה נו איגול הגורדויל, וזה סיס נמשך מבחינת סביב כל העלמה. und der ganze Allee ist von aller Eulen mit Beschmieten, wie Jöle ist Akkul, wie Prina ist im Allee Kolalmen, eure Pneumi. Aber Prina ist im Kolalmen, als Schobe, um Aschwe, das ist der Rehen von Echa von aller Eulen mit, das ist der Eulen von der Helle. Und das ist bei Emes, der Chais der Pneumi, in Emes, von einem Eure am Allee Kolalmen, euch hat, wenn mir, wie bald er ist Ochi, wo er ist Mann, ist Dobe, Kinei, und erfahr ist, aber Koyach, zum Chai sein, der Eulen mit, in der Eulen von dem Allee Kolalmen. ולכן יופי שאחל את שם המעשרים בעולם הזה, אבל אם דם עולם הזה, דורת דורתן נדורתן דם שוחר פונטר מצווס, ודורת דם שוחר פונטר סביב כל העלמה. ודבר דווקא בעולם הזה, ידע גרסר עם שוחר פונטר כל חי העולם הבא. עובדם זה גם ישנה יופי שאחל בצוי מעשים טובים בעולם הזה, מכל חי העולם הבא, ושתי צמפרי כמיים, אז דו בעולם הזה שויר את האויר אין צור ברוכה סביב כל העלמה, וזה סגיד נשתין האויר פונטר שטל שלוס, נורן האויר פונטר דילוק, וזו כתבו. לדעת כאן איפה פן דילוג, דפק כאן זה נעים איפה שינויים, האם איפה טוי מדרע, אומר סימן שטנה ואומר על הטוי ונעזי ביתה, וזה ארץ מכוח בסדות נשורר את אורי רצור ברוך הסביב כלון. חוד שבגילוי נשתו כאן האורי פן סביב, בגילוי שפיט מנות אורי רממה לכל העלמה, וזה סדורי הפנימי בסינים שכם פנימי עשו מדוי למס, אובר, דיבר דגן סמצי, זה נעיז מכוח האורי הסביב, אז גפין צריך למטו, in der Eulemes, Punkt der Sebele, im Eilef in der Eulemes, der gab die Dage von Sebele, wo das Schaub und Maschwe, ist doch also der Emeser, Gilu, von Eure, also Eure, klar, mir wird nämlich auch durch Teure, Mitzwe, es wird Schuhe, meins mit Teuvim, ist darf geht der Eulemes, der Gashmi. Diese Welt, der Beweiter, im Perik B, ist der ganze Riech, ist der Maschbe, dem Inje, vom Leukol Ores Gebäude. Wo ist der Riech von Ores? Aber steht im Posik Ores, wo steht nicht an Schumai? Also wie bei dem Posik, ist der Schumai, ist der Ores an Mimole, steht שמיים mit Oretz. Und da steht nur Oretz allein. Da hat immer was wir, als Oretz meint man hier von Kovid, Kovid Elioin, und das ist Lamed Beis, Nesives Chochme. Und das ist der Rien von Lamed Beis, Chut in der Zitzes, wir steht in Onem von der Maima. Und das wird Nimshach, durch den Reirat Teure. Der Reirat Teure ist Mamschich, Oide, Al Erz Veshomoim, und Erz ist Kodmo Leshomoim. Und das ist alles der Iker, Gide Lekus in Nikelim, Beseder Estal Shalos, das ist Molek Lorz Kvöde, Prina Ziv, Berg Zog Fria, und das ist der Rien von Alias, der Oilem ist nun Alofim Jeibles, Ilui Acha Ilui, Atschi Isgar Le Oiren Sof Baruch Hu. Das ist der Schal Schluss von der Oilem ist von Erz Vishomai. Aber der Rien von Kobel, wo das mein Teure, ein Kobel, der Teure, wo das ist der Name des Beis Nisibes Chochme, und dem um die Nakoyach von Mamed Arsinai, Ine Yisroel, im Shichu Beis, Matten Teure, Shisgar Le Ato, דור, זה נסגר לבן, דחיד שלו, זה מפריע גדול, כתה דור בו אלה מזה, זה איך דאג גילו, ידע האור אופן סביב, כל העם ידעו את תויר המצווס, וזה כוח התויר וסינו מקל בגוון, ואיס מתן תויר, שיסגר לאטו, לא אלה מזה, אוי רנסוף ברוך הוא, מה שצורך לגילו זה, אז אני גילו בסעלה, בוס בסדר, הדור גדף עצום כמן, גבל לגע, אילו איפון, פון השטל שלו, בוס דף זין, אופן פון הדור גבלי, סילה, אילו, אחר אילו, nun alofen yevlo is at she agiu le gilu ze das is beseder a droge fun eur am alle fun eur apnimi aber der kreich macht en teure gewen als du dem was mit mam shir der teure da la mat bo la mat ze begashmes der tnim shad der gilu ze gleich bo la mat ze bederch dilug in eur am gashm mamis on dem ganzen seder war droge fun ilu ya khilu mit dem dale mit dale am nun alofen yevlo is mit dale nyonen bisron kemen sin agilu durch die Teure wird nämlich schon gehen, dass er bei ihm ist, kein Reis im Chochmann aufges. Und bei euren Sof, wo ich um mit Lübisch bei Chochmann aufge. Die steht in Tanja, in Perkla Medele, bei Wusste Agoe, und der Altrebe sagt, dass man schamat in Memoire, aber der Gile von euren Sof, wo ich um, ist die Slavisch in Sphirat Chochmann. Und Chochmann meint, Koi Achma, und das ist euren Sof, wo ich um. Und das ist auch der Rebbe der Weizer in Amschach. Wie inne, wir schaffen mit dem Teure, oder der Mathe, oder der Mathe, Gilui, Chochme, Eloi,
המאיר באצילות, אשר הוא חכם ולא בחוכמה ידיעה, שבחוכמה מלובש מאיר ממש אור אינסוף ברוך הוא, או יגיל לזה ממש בהר סיני. ודוס רב שץ, כהן דודי, מדלג על ההורים וכולו. שעל פי סדר השתל של אורסו יצריך לגיל לזה נון, על אופן יוי ולא יסתור גם את הסדר השל שלו. אלא שבו הגיל הוא על דילוק. ומאת נתאיר גבין כל דוידי בין דלג על ההורים, וסיים לפני הדילוק שלא יקפי סדר השתל שלו. וזהו מלוי כל אורס כבוידוי. או אורס דווקא, דוב אורס הגשמש ומאת נתאיר נסגר לבין המזה, בחינה שחוך מלואה ממש, למיילו מיילו מבוילו מסל יוינים. ולכן, כדי להיועז גילוי זה שבבחינת דילוג, זהו עניין למד בית נסיבס החוכמה, והוא עניין למד בית זכותי הציציס. הציציס מתריך דרים אפון המשוחס, המשוחם פנימיוס, וזמן זה המשך עד הטלס מן דרים אפון מקיף, זה מה שגזוקת עונה אפון המימה. זו סדורי המקיף עושה נמשך מלמיילו, או בסניש נמשך עם פנימיוס, סמור נמשך במקיף, סמר במקיף. אבל איכות אם יש כמונה רואי ספונדי ציציס ודעשי דקונות מן הקונו אופני מקיף עליהם ואת נמשך למד בזכותים ודעשי דרים אופני צמצומים ומילא פנדות מלאת נמשך דורר התוירה ודעשי למד בזכותים ודעשי למד בזניסיבס החוכמה ודעשי ואת נמשך אינם ואילו מעד הגש מדייגי לפנאי רנסוף ברוך הוא ממש jetzt mal rüber gehen noch mit Base. In der Perik Gimmel, am der Base in Perik Gimmel, soll ich dort ein Alter haben. Der Ato, jetzt loben, in Jan, Chute Atchele, sie bezieht es. In dem können wir verstehen, jetzt sagt er, wenn wir verstehen, die Ingen von der Chute Atchele, sie bezieht es. Was ist der Ingen von der Tchele? Noch ein Ingen, was ist der Ingen von der Tchele? Tchele sagt er, mir los ein Tichle. Pirus, שיחלה ויבאר הרע מכיר בו. סעין איפה מחל הזין עשרה. כמו שקוסו ובארתו רע מכיר בכו. וכמו שקוסו ולססורה אחרי לבאבכם אחרי עיניכם, אשר אתם זוינים אחריהם. בוסמן זוינים. והנה לא שזוינה הוא, כמו הזוינה שמקבלת ממשפיע אחר. ומזנה, כך הוא, כי כנסת ישראל מקבל מן הקודש ברוך. השפועה בכנסת ישראל בקום עד הספינים היברשן והוא המשפיע שלהם. ושתית עם מדרש צדיק אתם היפרוך מה תמור הזו יש לו טייבה אף הצדיקים יש להם טייבה ומה תאו עושו מה קודש ברוך שנאמה נפשי ושיחה בלילו ושתית ניתן עם פרק מהם דלת את הסמאס בדרים פונה אבא בנזותן גופם נפשי ושיחה בלילו הרי נפשי אתו וחי היו עמיתים וככי ושיחה בלילו ונדם גלוסטר סידיר אפילה נמד ספון לילה פונה הלם ואסתר וזהו דוסי לפשטים פוסק בשטייטים בקרישמה, בדיפה של פונציציס, ולססורה אחרי לבאבכם, מה שאתם זוינים. כי כשססורה אחרי לבאבכם, ותקבלו ממשפיע אחר, אז את מרקב בזיין השפע, ומשפיע אחר, חוץ ונמייבר, שנדסי ספונטי וסוילה, מה זה? אז היה בחינה זנוס, דמי לזוינו. הפשטי צפי, וריסם ויסוי, ונורדם וזכרתם, כל מיצס השם, ועסיסם ויסם. ולא יססורו. ונורך דהם דולדן זה ססורך שכמו איזוינו שבתחילה רואה למשפיע האחר, אחר כך מקבל איזה משפיע אחר, זה עושה לבחין איפון זוינו. אך באמס נאמר, זה גל תראה בבית הנחה פרשור סנידריגם, באמס נאמר, בעמך עשרה, כולם צדיקים, וכולם נאמר נפשי ושיחה בלילה, אל עידן, ניסייל, אז אין לך עידן בזם, יוג איזה, יוג, מזריך חייבן, שטעים זה, אפילו מראה השם, אז זה איך עידן בזם, אמני שריך חייבן, בערד ופחירת, אין לי פרשור, אז זה איך עידן בזם, ווייט, אמני שריך חייבן, שטעים זה, אפילו תמה, אפילו נויים השם, אבל אלי עידן, זה נתחיל על סדיקים, ונעל כולם נאמר נפשי ושיחה בלילה. ודו סדרים, אפילו נתחילס, ותחיל לסמנת הסבר, נכלה דקוח הרע, ובאזי ברטוס נכלה, דורך דם איניהם פון חוטי תחילס ונציציס. ודורך דם גית הרוב, או דם גית הרוב דפוסיק, ולא יססורו, דורך דם בזיין לא יססורו, על יחוטי התחילס. כי תחילס ואותם גירוף מבחינס דין. כרוסה ידי דינו, שתית נזוהר הקודש. ופנדות נתנים שם דאיים, פון יירה, פון יירה שחט. ושתית דות נזוהר הקודש של אמור לדין, אלה ישתקר בעל מיירה. וניש למכוח הדין, בוא תשכן זה כמעט ספן יירה.
Das steht bei den Mamoren von Rosh Hashanah. Der Rebbe sagt, Moir, der Ingen von Dien, Kedetz und Wera Pachat, Boir, Bavir, Stier, Yerosiv, Shere, Matan, Tere, Eichet, Yeros, Alpneichem, der Ingen von Pachat Hashem. Und dem sagt, Alter Rebbe, das ist der Ingen von Tcheles. Und mit זה, ימשיך האדם יראה גדולה בנפשו, לסיור המועד מנחת. כיוון שאפילו כוסאי דינא שלמעלה, שדונים בו דינא נפושס, צריך את העניין פן הטוב עצומו, ומוטוב זה לדיין, דלייסל על מדור עושה שתית באחר, ומחת יתגרו על יויסר, דף מירום פון המחת, דף מירום פון המחת, אתה גבל נגיד יראה, ודוס את העניין, ודחדם פון המגירה שחד, ואת ניחלה דקוי חרה. Hier dat zijn van hem gaat, was deze, wat dat is geuren om ze daarvan doorgaan, kol mijn in jonen van de deine. En door die met te kennen zeggen zijn, laal met de osse. En zet nog van hem, wie weet de gaat is geuren, wie weet de gaat is geroa. Hij van het zitten van hem gaat. En ik ga zelf zeggen, als het geel is door mijn hele jam, dus ik begin als de malgoed is dat ziel is. Als je niet kreeg jam, dus ik ga eigen dagen. En dat is mijn oren dan een van hieren. ים דהם לרוקיה, שהוא בחינס מקיף. כי בים כסיב גם כן, ביום אוי מדלם למיילו, ים זה הבחינס פן המקיף. ומשל זה מותר גפי אתם במקלי המשכון, ומגנגים בדי מסויס, שאלות מביני כסיב ונסוי המחנה, שאלות מפורסו בגד כליל תחילס מלמעלו. דהיינו בנסוי המשכון במדבור, ומדאפיין דמשכון עמיד ועבודות מודור החיצוינים, עוד נצוג דירקטורים החסים כלי המשכון בביגדי תחילס, שבחינס מקיף דמלכוס. מות מקיף גיוון דעלי כלי המשכון בביגדי תחילס, ודו סידרים פון אור המקיף ומידס המלכוס ואיזוק פריה, ודו סידגוירם דם שוכף פון יירס החית, ודעים פון דם שוכף פון יירף, פון דס ממשך פון מקיף דמלכוס, דו סטרפט עלק דעלי חיצוינים. והוא מקיף הכושר ומסמה אין על החיצוינים, זה בלין דה טופ, דה אויגן פנדה על החיצוינים, זה נשתום כן שליטה. ודה אויר המקיף עושה נמשך, זה המקיף עושה דרת ניש נסלה בשני כאלה, ועד שזה אויר גודל מאוית, עד שאין הכאלה יוכל להכיל אוי כלל, דו סדרים פן תחלס עליהם, ועושה דרת נמשך זה הגבל דגירים אלו מיילו, או בין אויר פנדה כמו מקיף, אז זה בידי פליל תחלס, עושה מקיף גמיין דקלי המשכון. Zelfde zaak dat Talus zegt dat Ingen van Tcheles, maar dat ze de Ingen, dat ze een van Amakif, dat is ook spetter. Maar die Goetim, in de Tcheles komt daarop in Goetim, dat ze de Ingen van Pnimi, dat met de Snimmers van Pnimi is echt. De Ingen kan bewegen om mij. Ingen, Amakif, maar ze een Nimmers van de Slavisch bij Kele. Die heeft een schoren gordel, als je naar Kele ook wel achille. Denk dan daarvan op, en geen, om Makif roos werken met Kerchot. Maar de kelen kunnen niet storen, kunnen niet meegel zijn. De vader is dan ook makkelijk van de meiden, maar zover of alle kelen gelijk en of alle oilemes gelijk. En van dat komt de schoen van kolam akifim, van de makkelijk van Gordel. En de vader is dan ook in de alle gezeunen. Bij dat kebel is echt van die alle kelen, echt van de stalselus. En in de stalselus, dat is men in die kelen, dat kan zijn je niet van de gezeunen. שעל ידי זה גם היש יכול לקבל יניקה, ונבט נמשך אין השטל שלוס. אבל בבאל דור עיר המקיף, ואת ניש נמשך אין השטל שלוס, ואת נור נמשך אין נור מר מלמיילו, במקיף, ונגדם איזה דורך ידע לחיצוינים. דוס וטון גירוף מבחינה סחילס, לך המקיף האחר אין המלכוס מבחינה סחילס, שהוא קושי מכולם. יש המלכוס ירדס בביאה, ששוין בניקס החיצוינים, או יכולים לשלויד בהשפע. Denk dem daar zijn de reën van Malchus, daarvoor de reën van Neuven van Makiv, die daar zo kunnen deugen zijn door alle gezonen. Maar de goede uitziet is, dat ze niet zich van de Makiv in Neuven van Apnimi. Omdat, in een goede uitziet is het geel is, een man schoog is met prinaas Pnimi, is met prinaas geel is aan haal, door hem schoog is prinaas Jire, dat is man schoog de reën van Jire in Pnimi is van de Nefesh Odom. כי התלה זו פריסה למלכה, קבול עשוי מלכה שמיים, בשתית מפוסיק, צויים תוסם עליך המלך. ודאל תראה, ולסמה המשיך, לסמה סביר, מפרק ממלף. ודאו סדרים פון לביש עשה תלס. ודאו סדרים פון קבול עשוי מלכה שמיים, כמשוקוסו, צויים תוסם עליך המלך, סעים פון אסלאפשוס במקיף, וסעים פון מאה מלמיילו, דאו סדר תלס. ולכות יד חיילה זה ציצס,
אי ממשוך את פרינסירה הנמשך בנפש, זה שנמשך עם פנימיוס הנפש, זה שדברים פון איכותים, וזה שנמשך אחד דרך דם עניין פון תוירה, וזה למד בייס, נסיבס חוכמה, זה איך תאים ושנמשך בפנימיוס, וזהו עניין חוטי הלובון, זה שדברים פון לובון, דמה כי זה הבחינה שחלס, אבל זה חוטים זה הבחינה פון הלובון. נזיר אל תרבה ביתו ממשיך דמיין פון מיציס אבא ציציס ודאב זיין אין דה אבא קנפס הבגד ודאב זיין שתיים לפונוב ושתיים לאחור ודאס ממשיך דמיין פון האבא ואין פון ירא דו ברינקטר שנאוי סייך דאס דה אין פון האבא איכת נישט נא דה אין פון ירא פון תחילס ודאס נמשך בפנימיס דוך דה חוטי הציציס נו סדאב זיין איכת דה אין פון האבא ודאס דה שתי הציציס לפונוב די שתי הציצס לאחרוב, דסי בחינה סמול דויך, סמול את ארס לרוישי, דסי דה עניין פון גירה, וזה זמאס בפחיר, וזה סכום פון המעקי פעליה. פון קבול ארס אל המלכוס, סיין תוסם מלך המלך, וזה נמשך בבחינה סמעקי. ונורדם גאה די צווי ציצס של לפונוב, דסי בחינה סיימין את החבקייני, דסי די צווי מדרגה סון תחלס מתלובה, ותחלס זה העניין פון גבורה, העניין פון גירה, בבחינה סמול, und was ich kein Lobon ist ein Ehem von Chesed. Beginnen Sie mir nicht, ich habe keine, beginnen Sie habe. Und das ist, sie zieht es mit Schelefonow, das ist negert der Leib, der Amschich eure Sillionen mit der Leib. Und auf dem ich komme in Keurach und hat Heulig gewähnt auf Moshe und Aaron. Ich komme zu gehen, der Gitein, es darf nicht die Pneumis, es darf nicht die Chutim. Sie genug der Eure Amakif mit der Meilo, der Talas allein. Talle shikulot cheles, chayebes bezitzes, vosamien meinsa bezitzes do, eibes is kol kulot cheles, elach is kol kulo oir leki, oir amakif elio, en goa goin chedage, vos fel tris do, de ganse inye von dechutim, in gnem is cholak al moishe vaharwe. Vos moishe vaharwe, om datke gebolt a obringen, dem inye von oir leki, in pnimies, da arba tchon gerufen, shoshvini dem atronise, das is der inye von am shoches haave, und Moshe Rabbeinu hat angerufen, dass wir in der Malke, und das ist immer schon der Rehen von Jire, und das sind die zwei Tage, was sie nehmen sich in Klal Yisrael durch Moshe und Aaron. Und Koyach hat getan, nicht nehmen, sie fällt nicht durch die ganze Mainze. Darf nicht um den Rehen von der Amschache, von der Chutim, nicht damit wissen, dass sie was Chochme, und nicht die Chutim, was sie Mamschich der Eure Jire in Pnimius an Efes, wie er hat gesagt, nur sie genug der Eure Makir von der Meile allein. Aber Moshe Rabbeinu hat ihm geänzert, nein, nicht das in der Matorah von der ganzen Brie. Bei Eishim lo im Moshe Rabbeinu und Vashorim, wie der das Alter beim Amschich in Kapitel Hei, und Moshe Rabbeinu hat ihm geänzert, ka viele Talle, shikulo tchele, es afecht om Tzitzis, bechaev dat kelas es chutim, ja'an, ki iker yesoid, atoir om Yisrisu, l'amschich gilo oir yonso vuchol amato. Dazen dat kia gilo amato, vkemaim ha'im rotz libuch, shoev leechot. ולדאי מבחינת רוצה לבד, אוי רמקי, ושאפת נורא אין פון הרוצה, זמן שחי אין פון האבא, אין אין פון יירה, איך נורא נורא אין פון מקף, ודוס אין יש גנוק, דוס תקי בן דאי פון מבחינת לבים, וזה דאגיס נורא מבחינת רוצה, אבל דה קויאנם זה מבחינת שויב, עתו קויין לא אילם, דה קויין, אבל עשה קויאנם, דוס דאי פון המשוחה פון מבחינת שויב, למטו אין דאי למס, וכדי שים שוכם יגיד למטה מבחינה של פנימי, מלמעלה משתל שלו, שדווקא על ידי החוטים, שהם המשוך הסוירס אל הלב מבחינה של פנימיים. אף על פי שהחוטים אין מבחינה של סמצומים, הרי כך יעמידו, וזה סדר בן הדרוגי, נעשה לפן משתל שלו, סנדולמס, שליועס המשוך עליון ומלמעלה מסדר השתל שלו, זה מבחינה של פנימיס, אינו הקים על ידי סיירס וחוטים. ואם לאב, לא יהיו משך כלל מבחינת המשוכה וגילה למטו. זהו תכלס הבריא, זהו סמרסדק נדאגוי, לשבס יצור, להזדיר בתחתוינים, שיגידו עם אלומה אלו למטו, דוס אלי כמה תורף, איפה נחות, איפה נציציס. ואי קראו, שיהיו משך מבחינת גילוי, ואין עד איכות הציציס דווקא, לכן אין בתלס שום קדוש הזו גדלת רבה, ומותר להשתמש בו דברי חויל, מה שאין כמציציס, דוס זה עצם הקדושה פון המצווה, אף שהטלס רואים איזה המקיף שגדוי לו מהלוסו ומועיד מועיד, על קדושה של ציציס, שהם נימין בו הפנימי, אני משכם ממנו כמו שמביאו לאל, בכל מוקרים זה גלת רבי, אי הנסנס, שמפני גוידי למהלוסו, שאוי גודל אין קץ ממש,
על כן, אין יכולה להמשך זו לסגלס למטה כלל, לסלבש בתלס הגשמס. אבל הציציס, לפי שאין מבחינה סנימי ופנימי, המשוך אומר עד הצמצום, לכן יוכלו לסלבש ממש בציציס הגשמים. ואובה לתלס הגשמי, בלייבת חול, בדאור המקי בסינים שחפנים תלס, זה סזה הגיל לפני אורך ונמר לפני סטלסולס, וסכן נשמע נסלבש אפילו עם תלס הגשמי, אורך נש, חושב את תלס הגשמי, זה איך נמקי, אובה ובל ציד הגשמי, כן דוד נשבר נמשך דאור אין סוף ברוך הוא, וזה שזה אור גודל אין קייץ, דפה כן נשמע נמשך למטה אין עם תלס, דפה אין תלס, בלייבת חול, aber die Zizis, das ist prima als Zimtzumim, die Datke, weil es in der Öffnung von der Zimtzum, Juchol ist Labisch, Mamisch, wie Zizis Agashmim. Lachain, a viele Tale, Shikula Tcheles, der Tcheles, dem Eli Yam, u Yam HaChochme, u Yam dem Eli Rikia, as wir prima als Makif, aber Pekin, Chai, Bechut, Zizis, die Tcheles, Shem Nimin, wo Pnimi, an Nim Shach Mishom, Shir Iru, Lelev, mit prima als Pnimius, כי הוא אומר אין לי אלו תוירו, אפילו תוירו אין לו, וצריך להמשיך עיר ואהב מלמיילו על יד ציצס. וכולו. ובסוף זה לא מה שייך אצלם, זה לרוס למה פנים, זה פנימיוס פן תוירו מצווס, פנימיוס פן מצווס ציצס, ודהם, זה מטור פן דה, פן גנצה מצוויז, מתחלס פן גנצה בריר, מתחלס פן גנצה מים אל הסיני, נדעה לעניונים, אופ צורן גנור לכילו מטו, בעולם הזה, בגשמיס, בדרך דילוג בעזר כפרי הכל דודי, הנה זה בור מדלג על האורם, איפה פן דילוג מלמי אלה למטו, וזה שזה אורי נסור ברוך הוא, עשוי בכל העמם, וזה שזה מי לפן מועל המעזה, איך סך מר, איך הפן מועל המעבור, וזה דם שתית, יופי שאחז בית שם, אני אסלם מועל המעזה, מכל חי יועל המעבור. ומדי זה סעים בסמדף הזה, הרם וחזם, ומביא זה נגדים כן, נתחס הכבון, אבד רבי שתגבול, רבי שתגבול, זה לא משהו, כשאי חסדם אומן, כן ירוצת.